השנה בתי הספר מכינים מצגות, עובדים על מצגות לפי נושאים שונים, חלק נושאים שמשרד החינוך מקצה וחלק על הנושאים אישיים, על הנושאים שקשורים לעיר, ובעצם מביאים את זה כל העבודות לוועדת שיפוט שמתכנסת בחודש מאי ומחליטה מי העבודות הזוכות. יש קריטריונים זוכים, בין היתר קריטריונים של יציבתיות, של צורת דיבור, טכניקה וכל מה שקשור למצגות. בסיכומו של דבר זה מתכנס לפה לטקס תחרות מחשבים שנתי, ובטקס הזה מחלקים את כל המתנות ואת הפרטים במעמד ראש העיר, חברי מליאה וכל מי שרלוונטי לאירוע הזה. כמובן התלמידים הם הכוכבים פה, ואנחנו נותנים להם את הבמה לעבוד. מרשים מאוד, והם הצליחו. ראוי למשל, הוא הולך להציג לנו היום את העבודה שלו. הוא עשה את זה מאוד יפה, עבודה מאוד מיוחדת, מאוד מרגשת, ומאוד התפעלנו, ולכן ביקשנו שיבוא להציג, והוא גם נזכה בפרס. היום עשינו צעדת העיר מעלות תרשיחא, הגיעו כל בתי הספר, גם זה לא פשוט, כי אנחנו עיר מיוחדת במינה, ששותפים בה יהודים וערבים. כשאנחנו קוראים בעיתונות, לצערי, תג מחיר, אנחנו אצלנו בעיר שלנו אין דבר כזה. מדוע? אנחנו חיים במשותף. אנחנו מכירים את תרשיחא ותרשיחא מכירה אותנו במשך הרבה מאוד שנים. בשיתוף הפעולה המיוחד הזה יש לזה תוצאות. גם השיתוף שלנו עם משקת מנתחי מערכות שהתחיל לפני 17 שנה, יכולנו לעשות את זה בשנה אחת, נכון דן? וזה נעלם, כמו שסיפרתם לי, שכמה רשויות לא הצליחו לעמוד וירדו מהתוכנית. אנחנו בצורה עקבית, שנה אחרי שנה, ביחד עם בתי הספר, ביחד עם הלשכה, עושים פעילות נהדרת. וכמובן אני רוצה להודות למנכ״ל, לסילס, למוטי שהפעלתן בנושא מחשוב. לכם כל בתי הספר, אתם המנהלים, אני מאחל לעצמנו שיהיה לנו ערב מהנה. אני מבקש להתנצל, יכול להיות שאני לפני שאתם מסיימים אני חייב לעזוב, כי אתם יודעים שבאבילות צריך ללכת לבית כנסת, אז איתכם הסליחה. בהצלחה לכולם.